טוב, האמת שזה קצת מוקדם לדבר אחרי בת שבע, אני מקווה שאני אעמוד במשימה בשעת ערב מאוחרת זו, ובאמת הנושא שאני רוצה לדבר עליו הוא איך בנו את יד ושם. זה חלק ממחקר שלי שערכתי בשנים האחרונות, ואני חושב שאתם הראשונים שאני מרצה בפניהם על הנושא הזה. זה חלק מקורס רחב יותר שלי, שאותו אני מלמד במכון שכטר כבר כמה שנים. הקורס עוסק במקומות קדושים, עממיים ולאומיים. אני למשל חקרתי בעבר את עבודות קבר דוד, במיוחד אחרי שנת 1948, אחרי חנוכת ירושלים, והפיתוח של קבר דוד, כמקום הקדוש היהודי החשוב ביותר במדינה בתקופה הזאת. אבל גם חקרתי את, למשל, את תולדות הר הרצל, איך החליטו להביא את עצמותיו של בנימין זאב הרצל למקום הזה, ומדוע בסופו של דבר, למרות שהייתה תוכנית לכסות את הקבר בכיפה גדולה, בסופו של דבר הקבר של הרצל נותר בלי כיסוי, ואותה מצבה שחורה שנמכה במקום בשנת 1960. זאת אומרת, הקורס הוא קורס ש... עוסק באופן רחב בתופעה הזאת של מקומות קדושים כאלה וכאלה בתולדותיה של ארץ ישראל המאוחרות, בעיקר מדינת ישראל. והיום אני רוצה באמת לדבר על מקום מיוחד, חשוב, שכולנו מכירים אותו, זהו יד ושם, אבל לא יד ושם הצבעוני. שאנחנו מכירים היום בשנת 2017, בעצם מאז שנת 2005, כאשר מקום נחנך מחדש אחרי השינוי הארכיטקטוני העצום שנעשה שם, אלא בעצם על יד ושם השחור לבן. יד ושם שנדמה לי שיש כאן לא מעט אנשים שזוכרים אותו, זוכרים את המראה של יד ושם משנות ה-70 וה-80, אני בתור ילד, נער, זוכר את ה... התחושה הזאת של להגיע אל המקום הזה, שבוא נגיד, אצלי הוא היה מאוד מפחיד, מדכא, לא נעים, תמיד כמובן קשור לזיכרון השואה, ובאיזשהו שלב, כחלק ממחקר רחב יותר שלי על נושא של זיכרון והנצחת השואה בנוף הישראלי, החלטתי לחקור את תולדות הר הזיכרון. לא חשבתי אף פעם שאני אעסוק במחקר של יד ושם, אבל האמת היא שלפני כמה שנים קיבלתי מפרופסור דליה אופר, שלושה קלסרים עמוסים במסמכים, החלטתי לדפדף בהם, ומתוך המסמכים האלה נגלה לי עולם מאוד מאוד מעניין שקשור להתפתחות של המקום הזה, וככה בעצם יצאתי לדרך, והיום אני חושב שאני יודע טוב יותר איך התפתח המקום הזה ומה עם השלבים בהתפתחות של יד ושם. עכשיו כמובן, יד ושם ההיסטורי שעליו אני אדבר עוד מעט, רחוק מאוד מהמראה של יד ושם המוכר לנו היום. יש אולי קצת איזה מין דימוי של יותר ארכיאולוגי במקום הזה, זה גם הר, אבל גם המקום הזה הוא בעצם תוצר של שכבות שנוספו במשך השנים, אחת על גבי השנייה, והתוצאה היא באמת נוף מאוד מאוד עשיר מבחינת הזיכרון וההנצחה של השואה שם, מקום מאוד מגוון, יש בו גם פסלים וגם הדרכאות וגם שטרות וגם מוזיאון וגם אנדרטאות כפי שאני הזכרתי, וגם מבנה מרובן שאין בו כלום, ריק כמעט לחלוטין, אני כמובן מדבר על לא לזכור, מבנה שהוא ריק כמעט לחלוטין, שכל מה שיש בו בעצם זה אש תמיד ושמות של מחנות ההשמדה והריכוז שרשומים על גבי הרצפה, וגם קבר של אפר הקורבנות, של אפר הנספים, שהוטמן מתחת לפני הקרקע. ותראו איזה גאונות זאת, להביא לידי ביטוי את הזיכרון של 6 מיליון שנספים במקום שאין בו כלום.
אני יודע כי אני קראתי את המסמכים שעוסקים בתולדות המקום, ואני מכיר את ההתלבטויות של האדריכלים, תכף נראה את התוכניות הראשונות שבעת השם, אני מכיר את ההתלבטויות של האדריכלים במשך השנים, עד שהם הגיעו אל הרעיון הזה של מבנה ריבועי, שהחלק התחתון שלו בנוי מבזלת והחלק העליון שלו בנוי מבטון, וזה היה תהליך מאוד מאוד מורכב שאני אנסה לעמוד על חלק ממנו. מאוד מעניין דרך אגב התהליך שעבר יד ושם מאז 2005. אני קצת תקפתי אחרי הדברים, וכל פעם שאני מגיע עם סטודנטים אל המקום הזה, אני מסתכל לראות מה הקבוצות עושות במקום. חלק מכם אולי מורי דרך שמדריכים במקום הזה. לדעתי רוב הקבוצות לא מגיעות. לא, לזכור. המקום שהיה הלב הפועם, הסמלי, המשמעותי של יד ושם, שנדמה לי שהיום בעצם המרכז של יד ושם זה המוזיאון. רוב הקבוצות מגיעות אל המוזיאון, הן הולכות מצד אחד שלו לצד השני ויוצאות החוצה, עוצרות אולי ביד לילד, והרבה מאוד מהקבוצות, בוודאי הקבוצות של התיירים, אני לא יודע לגבי הקבוצות של הישראלים, הרבה מאוד מהקבוצות פוסחות על ביקור באוהל לזכור. הגיעת לי מסקנה כזו, זה ממש בגלל בעיניי. התרשמות שלי. התרשמות שלי הפוכה לגמרי. בסדר, שלי. שמח מאוד. וגם אני רוצה... זה מקום נסיים לו שלושה ימים לפחות. כאן אני רוצה באמת להחזיר אותנו למראה של יד ושם בשנות ה-60, עם החנוכה של אוהל לזכור בשנת 1961, והפתיחה של המוזיאון ההיסטורי בשנות ה-70, ככה היה נראה יד ושם. אתם יכולים לראות את ההבדל העצום בין המראה של הר הזיכרון בימינו לבין המראה של, סליחה, לבין המראה של הר הזיכרון של יד ושם בשנות ה-60 וה-70. ההבדל הוא גם כמובן בגודל. יד ושם במשך השנים הלך וצמח ומתרחב ונעשה גדול הרבה יותר, וגם בביקוד של הזיכרון במקום, בעיקר כמובן אוהל לזכור שתכף אני אנחנו צריכים לזכור שהרעיון הזה של הקמה של מקום אחד מרכזי שבו אנחנו זוכרים ומנציחים את השואה הוא רעיון שהתפתח במשך הרבה מאוד שנים. לא סתם רשמתי 1942, כי שם התחיל להתפתח הרעיון, תכף אני אדבר על מרדכי של הבי ועל הרעיון שלו של הקמת יד ושם, אבל ההתלבטות לגבי השאלה איך זוכרים אירוע כל כך קטסטרופלי, ההתלבטות הזאת הייתה התלבטות שליוותה גורמים שונים, היא ליוותה קבוצות שונות וחלקים שונים בעם היהודי, לא רק בארץ ישראל אלא גם כמובן בקבוצות, והייתה התלבטות משותפת. וכאן אני מדבר על, כמובן, על היבט מאוד מאוד מסוים של הזיכרון, וזה זיכרון פיזי. היהדות כמובן לאורך הדורות, לאורך השנים, זכרה אסונות בדרכים מסורתיות, בצום, בתענית, בכתיבת ספרי תורה, בהקמה של לוחות זיכרון בבתי כנסת וכך הלאה והלאה. אבל כאן היה אתגר אחר. ארץ ישראל, בת שבע דיברה קודם על ארץ ישראל ועל האתגר של ארץ ישראל, האתגר של הקמת מדינת ישראל, על נוף. איך מנציחים בנוף, במקום, את ששת המיליונים? וכאן כמובן האתגר הוא עוד יותר גדול, מפני שזה לא קרה פה. האסון לא קרה כאן, ההשמדה לא קרתה כאן, התרחשה הרחק מכאן, באירופה. ואיך מנציחים באדמת ארץ ישראל ומדינת ישראל אסון כל כך, כל כך נוראי. וכאן אני רוצה להראות שני, לפני שאני מגיע ליד ושם, אני רוצה להראות שני מחקרים אחרים שלי שיראו את ההתלבטות הזאת. מחקר אחד הוא מחקר שקשור במרתף השואה. רבים מכם מכירים את המקום הזה שנמצא על הר ציון בסמוך לקבר דוד, והמקום הזה קשור בפעילותו של שמואל זנביל כהנה, דוקטור הרב שמואל זנביל כהנה, המנכ"ל של משרד הדתות מ-1949 במשך הרבה מאוד שנים, והוא קשור גם במה שאתם רואים כאן. שימו לב לכותרת העיתון מ-1949 שמדברת על כך שהאפר
של 200 אלף יהודי אוסטריה מגיע היום לארץ. מדובר כאן ביוזמה של חלק מיהודי אוסטריה משארית הפלטה, שהחליטו להקים בהתחלה בארץ ישראל, לאחר הקמת המדינה במדינת ישראל, במקום כלשהו בערי יהודה, להקים מוזליאום שיוקדש לזיכרונם של היהודים הנספים מאוסטריה. בסופו של דבר הרעיון הזה לא התפתח, אבל הם כן החליטו לשלוח בצורה סמלית את אפרם של יהודי אוסטריה לקבורה במדינת ישראל. ומי שמביא את הארון, הארון הזכוכית הזה שאתם רואים כאן, זה בחור צעיר בשם שמעון ויזנטל, שמאוחר יותר כמובן מוכר כצייד הנאצים, והוא נשלח על ידי הקהילה היהודית בלינס, יחד עם הארון הזה, ארון הזכוכית, בכדי לטמון אותו במדינת ישראל. אתם רואים כאן צילומים שמצולמים בשדה התעופה, בלוד. בהתחלה זו הייתה אמורה להיות הלוויה ציבורית רחבה, אבל בסופו של דבר מי שקיבל את האחריות על ההלוויה הזאת היה כהנא, מנכ"ל משרד הדתות. זו הייתה הלוויה שבהתחלה עברה בתל אביב ולאחר מכן עברה לירושלים. אני מקווה שאתם מזהים את המקום. זו כיכר השבת כמובן, מורד רחוב שטראוס. תראו, יש טענה הרי בקרב החוקרים, אצל חלק מהחוקרים, שהשואה לא הייתה חלק מהפרהסיה הישראלית, שהייתה מוסתרת, שהייתה מודחקת. ופה אנחנו רואים הלוויה המונית של כל הציבור הירושלמי, לא, כן, אנשים מכל הזרמים שבאים לקחת חלק בהלוויה הסמלית הזאת של הארון. ואני בהתחלה, אני היום יודע שהארון הזה עשה את דרכו קודם כל לבית הקברות סנהדריה, ושם במקום כלשהו הוא הוטמן מתחת לפני הקרקע. זה ארון, חברים, שבו ישנם 30 צנצנות, ובתוך הצנצנות האלה כנראה היה אפרם של יהודי אוסטריה. שנה מאוחר יותר, שנה כאן היא 1949, שנה מאוחר יותר, בי' בטבת 1950, כן, ביום הקדיש הכללי, כאשר מועבר להר ציון, למרתף השואה, מטען נוסף של אפר, אז מוציאים את הארון שכנראה הוטמן בסנהדריה ומעבירים אותו למרתף השואה. שם נמצא בעצם הארון הזה עד ימינו. ומרתף השואה, כמו שאתם זוכרים, הפך להיות למעשה מין שילוב כזה מאוד מאוד מיוחד של מקום הטמנה של האפר, של סוג של מוזיאון שמוקדש לשואה מהזווית היהודית המסורתית, וגם, כמובן, דרך אגב, כאן אתם יכולים לראות חלק מהדברים שהציגו במקום, למשל כותונת שהנאצים עשו מיריעות של ספרי תורה, או הציגו כאן באיזשהו שלב גז ציקלון בי, והציגו כאן גם מה שחשבו שזה היה סבון יהודי, כן, הסבון שנאצים עשו מגופותיהם של היהודים. ועוד דבר כמובן מאוד מאוד חשוב היה המצבות שהונחו על גבי הקירות, מצבות הזיכרון של הקהילות שהושמדו בשואה, והקהילות האלה ראו את המקום הזה כאתר עלייה לרגל, כמקום קדוש, כמקום שהוא חלק מהזהות שלהם. מקום שבו אפשר, אני מדגיש, תכף נדבר על יד ושם, מקום שבו אפשר לזכור את האסון הנורא הזה בדרך יהודית. בדרך של תפילה, בדרך של הדלקת נרות, בדרך של קריאת משניות. משהו שתכף נראה יהיה מאוד מאוד רחוק מדרך הזיכרון ביד ושם כמובן. מחקר אחר של, כן, ראינו כאן התמודדות וזיכרון בנוף. מחקר אחר שלי הוא מחקר שקשור ביער הקדושים. רבי מכם כמובן מכירים את המקום הזה בערוץ נחל כיסלון, ליד אשתאול. מרחב עצום, חלק מאוד מאוד גדול מערי ירושלים, מפרוזדור ירושלים, שמכוסה היום ביער. ואני לא חושב שהאנשים שרוכבים שם באופניים היום, או שעושים שם פיקניקים, אני לא בטוח שיודעים מי הם הקדושים האלה.
אבל תלם, כמובן ששת המיליונים, ששת מיליון הנספים. וכאן מדובר בכיוון אחר ומרתק של, של זיכרון והנצחה, שהפעם עושה הקרן הקיימת. הקרן הקיימת כבר לאחר סוף המלחמה 1945, הקרן הקיימת מתחילה לחשוב על היוזמה שלה של הנצחת השואה, וב-1950, 1951, נוטעים בפעם הראשונה את העצים הראשונים ביער הקדושים. תחשבו על הרעיון המעניין הזה. אנחנו ניטע יער שבו היו 6 מיליונים של עצים, על ידי כך נזכור את הנספים. אנחנו נחלק את היער הזה לחלקים, יער פולין ויער רוסיה ויער צרפת, וכך הלאה והלאה. אנחנו נשים בתוך היער הזה מגדלי זיכרון כאלה, נשים בתוך המגדלי זיכרון את השמות של הקהילות שהושמדו ואת השמות של הנספים, ובדרך הזאת אנחנו נזכור את מה שקרה שם. והצילומים האלה הם צילומים שאתם רואים, צילומים מהטקסים הראשונים שנעשו במקום הזה, בהתחלה באזור של כסלון, יער הילדים למשל, תסתכלו את הצילומים הנהדרים האלה, איך הקרן הקיימת מגייסת גם את, את בתי הספר, את הילדים שבאים ולוקחים חלק בטקסים. הטקסים היו טקסים מכוננים, ובחזיים וניסן, שימו לב, זה היה הטקס המרכזי. אגב, מעברת כסלון, המעברה הראשונה אי פעם, זה היה עבודות היזומות של תושבי המעברה, לטעת את העצים, וזה אחת הסיבות, אני קראתי לאיזשהו מקום שהיה כל כך גדול, זה לא רק 6 מיליון, זה אחרי 6 מיליון, פשוט היו צריכים להסתפק לי מהעבודה. כן, כן, התושבים מסביב, למשל יש את העול, והקרן הקיימת, מצאתי לא מעט תכתוב אותה ככה, הקרן הקיימת מאוד נגעה בכך שהיער הזה, יער הקדושים, ניתן על ידי התושבים של האזור, שרובם היו בני עדות המזרח, שגרו במושבים מסביב, וכמובן דווקא את הצילום היפה שיש לי של תימנים, נוטעים תימנים שהולכים עם שלטים של ארצות ההשמדה, דווקא את הצילום הזה לא הבאתי, לא הבאתי היום. ו... סליחה? יש שם אדם איזה חלקת יער, איזה חלקת התימנים. בכל מקרה, שימו לב חברים, הצילום הזה, צילום שכבר מרמז על משהו חדש שנכנס כאן. אנחנו רואים כאן את משה שרת, שהיה ראש הממשלה, 1954, כתוב כאן על האבן יער הקדושים, אבל שימו לב לשבט למטה. כתוב יד ושם, כן, רשות הזיכרון לשואה ולגבורה יד ושם. כאן מתחיל, באמת כאן בשנת 1954, מתחיל להתפתח קונפליקט לא קטן עם יד ושם. יד ושם בשנות, בראשית שנות ה-50 הייתה על הקרשים. בעצם זה היה ארגון לא קיים, תכף אני אדבר על הדודות המקום. אבל אחרי קבלת חוק יד ושם ב-1953, ועם ההתחזקות של רשות יד ושם, עם הכניסה של דינור לתמונה, הוא היה איש כמובן מאוד משמעותי ופעיל. התחילה המלחמה והתחיל המאבק בין יד ושם לבין הקרן הקיימת, ובעוד שבהתחלה של נטיעת יער הקדושים, הקרן הקיימת הרגישה על הסוס וחשבה שהיא מוליכה את הזיכרון הפיזי של השואה והגבורה במדינת ישראל, מהר מאוד יד ושם קיבלה את הבכורה. בהתחלה עדיין עשו את הטקסים בנחל כסלון, אבל בשלב מסוים העבירו את הטקסים, את הטקס המרכזי לשואה ולגבורה, העבירו אותו ליד ושם. ואני באמת כאן רוצה, הנה אנחנו רואים כאן את הטקס הזה, דרך אגב הטקס התקיים קודם כל ברחבה העליונה, בצמוד לאוהל לזכור, ודבר נוסף שכדאי לזכור, הטקס התקיים במוצאי יום השואה ולא בתחילת יום השואה, בערב יום השואה כפי שהוא מתקיים היום. כאן הבאתי כמה תאריכים משמעותיים בתולדות יד ושם, אני מניח שחלק מכם מכירים את התאריכים האלה, אבל ב-1953, כמו שאני אמרתי, מתקבל חוק יד ושם. ביוני 1954, טקס ההנחה של אבן הפינה למבנה הראשון שהוקם ליד ושם, לא רבים יודעים, אבל המבנה הראשון שהוקם ליד ושם היה מבנה הארכיון, מבנה המנהלה והארכיון. זה בעצם המבנה שנמצא היום בכניסה
ליד ושם. וב-1961 חונכים את אוהל יזכור. שימו לב כמה שנים אנחנו נמצאים לאחר הקמת המדינה. רק ב-1961 יש בעצם מקום שבו ניתן לבקר, לזכור. החנוכה של אוהל יזכור הייתה כמובן מאוד משמעותית, ואתם יכולים לראות כמובן עוד נקודות ציון משמעותיות, יד לגבורה, עמוד הזיכרון כמובן, ו-1973 פתיחת המוזיאון, המוזיאון ההיסטורי. אז איך אנחנו מגיעים ל-1942? אני לפעמים מספר על כך שראשית ההתלבטות לגבי זיכרון השואה היא ב-1942, אנשים מסתכלים די בתמיהה עליי, אבל אני בטוח שרבים מכם כאן מכירים את האיש הזה ואת פועלו ואת חשיבותו, והאיש הזה הוא מרדכי שנהבי, שבראשית שנות ה-20 מגיע לארץ ישראל, נחשב לאיש השומר הצעיר הראשון בארץ ישראל, איש בית אלפא ומשמר העמק, איש רב פעלים שעשה הרבה מאוד פרויקטים שונים במהלך השנים שלו, חי להקמה של התעשייה הקיבוצית, אות המוצר, בית אות המוצר בירושלים, חשב על הקמת בית התנ"ך בירושלים, ועוד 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 דברים נוספים, אבל בעיניי הדבר המשמעותי ביותר שעשה זה לא להקים את יד ושם, אלא לחשוב על הרעיון הזה של צורך לזכור את השואה בנוף הארץ ישראל. ושימו לב על מתי אנחנו מדברים, 1942. שעדיין לא יודעים בכלל, שעדיין לא מצליחים לדמיין מה קורה שם באירופה, שההשמדה המסיבית מתחילה ועוד מעט היא תתעצם. וכבר בשלב הזה שנהבי, הוא כותב על עצמו בזיכרונות, יש לו מין חזיונות כאלה, הוא רואה קרובה והוא רואה אנשים שהולכים בשיירה עצומה שהיא בלתי נגמרת, וכל אחד מהם סוחב על הגב שלו מין מצבה, ולאט לאט הולך וצומח איזה מין הר עצום של מצבות. הוא בעצם מתרגם את הרעיון הזה למסמכים שאותם הוא מגיש להנהלת הקרן הקיימת, הוא הלבד בקרן הקיימת, והוא דורש מראשי הקרן הקיימת. דורש לי אברהם גרנובסקי, אברהם גרנוב, זה הרחוב שאנחנו יושבים בו, רחוב אברהם גרנוב, הוא דורש מאברהם גרנוב לקחת אחריות, שהקרן הקיימת תיקח אחריות על ההקמה של יד ושם. איך זה בא לידי ביטוי במרחב לארץ ישראלי? זהו כנראה הסרטוט הראשון של הרעיון של יד ושם. ומי שמסרטט כנראה את הסרטוט הזה, זהו אדריכל בשם מוניו ויינרוב. אבא של. אבא של, בסדר. מוניו גיטאי. אדריכל רב בעלים, חיפאי, שהיה כנראה בינו לבין שנהבי קשר אישי. והוא זה שמציע את הרעיון הזה של איזה מין מגדל שממוקם על גבי גבעה. איפה היה אמור לקום יד ושם? אתם בהתחלה המחשבות הן שיד ושם יוקם בצפון עמק החולה, באזור מצודות אושיסקין. אחר כך היה רעיון, אני מדבר חברים על 1942-43, אחר כך היה רעיון שיד ושם יתקשר גם באיזושהי צורה לצפת. צפת. אחת מארבעת ערי הקודש. ובשלב מסוים, הכיוון עובר למערב עמק יזרעאל, ליד קיבוצו של שנהבי, משמר עמק. האזור הזה הוא זה אזור שבו היו קרקעות שהקרן הקיימת רכשה, היו שם יערות שהתחילו לטעת. והרעיון היה להקים את יד ושם שם, במרכז החלוציות, ההתיישבות הציונית של אותה תקופה. היה יתרון שהמקום היה ככה קרוב לחיפה ולתל אביב, וחשבו להקים שם לא רק מקום זיכרון לשואה ולגבורה, אלא גם מקומות לסמינרים, בית מלון, בתי נופש, עוד רחוק מ...
הרעיון שלנו של יד ושם של היום. כן, הרעיון היה... זה שיא השואה בתקופה הזו, איך יכול להיות שכבר מדובר על ירוש? זה מצטער, אבל ככה מספרים המסמכים, זה באמת מפליא, אבל שנהבי כותב את המסמכים שלו ב-1942, 1943 ו-1945, הוועד הלאומי מקבל את האחריות, לא הקרן הקיימת, הוועד הלאומי מקבל את האחריות על ההקמה של יד ושם. השם יד ושם כבר נבחר, אבל הם מבינים שהרעיון הזה של להקים את יד ושם בעמק ישראל הוא לא כל כך מוצלח, ולאיפה הם עוברים? הם עוברים לירושלים. הם עוברים לירושלים. הם עוברים קודם לירושלים, והם חושבים להקים את יד ושם בהר הצופים, מאוד הגיוני, בצמוד לאוניברסיטה העברית. האוניברסיטה העברית הייתה המוסד בידיעה, מוסד הציוני, מוסד הלאומי הבולט ביותר אולי לירושלים של אותה תקופה. אבל בואו נגיד ככה שהחבר'ה שם, הפרופסורים, לא כל כך מתלהבים מהדבר הזה, ואז הם מחפשים מקום אחר, ואז אנחנו מגיעים לתוכנית הזאת. זוהי התוכנית המפורטת הראשונה שיש לנו של יד ושם. אני לא יודע אם אתם מצליחים לקבל כאן את המושג של ההיקף והעוצמה של הדבר הזה. זוהי תוכנית כבר משותפת של ויינרוב ושל אל מנספלד, אותו אדריכל שכעבור כמה עשרות שנים יקים את מוזיאון ישראל, נמצאים כאן למרגלותיו, והם ביחד מציעים את התוכנית הזאת. 1946-47 הם מקימים את מסרטטים את המתווה של יד ושם, כפי שאתם רואים אותו כאן. יש פה שני חלקים, החלק התחתון הוא חלק יותר חינוכי, החלק העליון הוא חלק יותר הנצחתי. יש בו את היכל הגבורה, מאוד חשוב, גבורה, והיכל השואה, היכל הגבורה גבוה יותר, במקום הכי גבוה, היכל השואה בחלק נמוך יותר. ואם התוכנית הזאת הייתה מתגשמת, הרי יד ושם היה מוקם כאן, אני לא יודע אם אתם מזהים את המקום. יש לכם כאן רמז. יער המורש. יער המורש. הכנסייה ביער הזה. זו לא כנסייה גבירתנו שמעל אבו גוש. מישהו אמר כאן יער המורים, זה בדיוק המקום, זה בעצם הפסגה של הר הרוח. המרחב הוא המרחב של מעלה החמישה, כמובן יישוב מאוד חשוב באותה תקופה, אבל זה אזור שבו קרן קיימת רוכשת הרבה מאוד אדמות ונוטעת הרבה מאוד יערות. והרעיון היה להביא לידי ביטוי את התוכנית הזאת בשטח הזה. זה נראה בלתי אפשרי, ובטוח שלא אין כאן התאמה בין המתווה הזה, הגרנדיוזי שהם מציעים, לבין המציאות שם בשטח, אבל זו הייתה באמת המחשבה של, עכשיו שימו לב, כבר ארבעה אדריכלים. נכנסו לתמונה עוד שני אדריכלים נוספים. המציאות הטופוגרפית? כן, המציאות הטופוגרפית שם, למי שמכיר, זה מדרון, מדרונות עצומים, בשטח בעייתי, אי אפשר להקים את זה שם. ושימו לב, ארבעה אדריכלים, ולתוך התמונה גם נכנסו אלחנני וחמי שמות מגדולי אדריכלים של התקופה הזאת, כמובן, אין ספק, שהם לוקחים חלק ב... אבל כמו שאתם יודעים, יד ושם גם לא הוקם שם. והסיבה לכך הייתה גם בעיות ביורוקרטיות, גם היעדר כסף, אבל גם הבנה, אנחנו נמצאים כאן בסוף 1947, שזו התקופה שכבר מדברים על חנוכת הארץ. הם חששו שהמקום הזה לא יישאר בתחומיה של המדינה היהודית שתוקם בחלק העברי של ארץ ישראל, והם מחליטים לחפש מקום אחר. ואז הם עוברים למדרום לירושלים. תוכנית רמת רחל. שוב, חברים, אנחנו יודעים היום מה קרה. אנחנו יודעים שגם האזור הזה נותר מעבר לגבולות המדינה העברית, אבל במחשבה שלהם, האזור הזה שמדרום לרמת רחל היה נראה להם לגיטימי. קודם כל תשימו לב לתוכנית, התוכנית כבר יותר מזכירה את מה שהוקם מאוחר יותר ביד ושם. יש לנו כאן... איפה מר אליאס?
לא, לא, שנייה, רגע. התוכנית כאן היא יותר מגובשת, יש כבר משטח אחד, רואים, עם רמפה כזאת מוגבעת, ויש בה שני חלות, חלק הגבוה יותר זה חל הגבורה, המבנה הגבוה יותר, והמבנה המעגלי זה חל השואה. ובאמצע יש איזה גלעד, איזה עמוד זיכרון שהאמור היה להיבנות. איפה זה עד? כאן, פה. כאן היה אמור לקום גלעד, וכאן היו מה שהם קראו לזה ידות. יד הזיכרון, למשל, לחסידי אומות העולם. יד הזיכרון לפרטיזנים וכך הלאה ועדה. ומסביב היו אמורים לקום שוב מן אכסניה כזאת, בית כנסת, ומרכיבים נוספים. איפה זה אמור היה להיות? אני לא בטוח, אבל מצאתי באחד הארכיונים רמז שאולי זה היה אמור להיות במקום שהוקמה מאוחר יותר שכונת הר חומה. מצטער, אבל... הקרקע הייתה קרקע עברית, ציונית, זה נכון, אבל מבחינה גיאוגרפית, מבחינת הנראות, הם חשבו כל הזמן על זה שצריך לראות את המקום הזה מירושלים, צריך להיות מרחבת בין ירושלים לבין יד ושם. זה לא מתאים. כן, זה לא מתאים. נכון, אבל שוב, אנחנו מסכים להסתכל על המציאות של 1948, ועל כך שהם עוד לא ידעו איך הארץ תחולק. אולי זה קשור לקבר רחל שניתן לראות אותו משם, אולי לא, אני לא יודע, אבל זו הייתה התוכנית, וכמו שאנחנו יודעים, יד ושם גם לא הוקם כאן. זה לא היה חלק מהאזור הבינלאומי לפי התוכנית? אולי אפילו, כן, המסדרון הזה שמחבר לבית לחם. אני לא יודע, חבר'ה, זה מה שמצאתי, זה כל מה שמצאתי בארכיונים, איזה רמז, איזה פוליגון, אליהו פרימן שהאבי שמר, והוא מתאים למיקום הזה של הר חומה. אבל גם מזה לא יצא שום דבר, ואני רוצה להזכיר שזו תקופת משבר נוראית של יד ושם. הארגון הזה שכבר קודם לכן היה, כן, בקושי די קרטע, בתקופה הזאת שאחרי הקמת המדינה וראשית שנות ה-50, לאף אחד לא היה, איך אני אגיד, כוח, ראש, להקים יד ושם ולזכור את מה שקרה שם. העניין היה יותר מלחמת העצמאות וזיכרון הנופלים והדברים האלה. ולמזלנו הרב, היה עדיין בתמונה האיש הזה שהזכרנו קודם לכם, מרדכי של אבי. והוא בציפורניים, כמו שאומרים, הצליח להניע גורמים פוליטיים כאלה ואחרים להעביר את חוק יד ושם. היה כאן איזה צירוף של נסיבות ושל מקרים שהביא לידי כך שהכנסת, וכאן אני מקצר, הכנסת ב-1953, באוגוסט 1953, קיבלה את חוק יד ושם, ואז גם הגיעו אל הגבעה שאני חושב שבחרו אותה כבר ב-1949. יד ושם, המקום של יד ושם, אני חושב, נבחר כבר ב-1949, ואני חושב 48-49, אולי אפילו לפני שבחרו את המקום הזה כמקום קברו של הרצל. אני חושב שההר כולו היה אמור להיות יד ושם, כולל גם מה שהפך להיות מאוחר יותר הר הרצל, ואלה הן התוכניות הראשונות של, של, של יד ושם. מין דברים כאלה מאוד מוזרים, למשל תראו, זה אמור היה להיות מבנה המנהלה ומבנה הארכיון, שני מבנים. וכאן אתם יכולים לראות את הקשר שבין התוכנית של רמת רחל שהוא עברה בעצם למערב ירושלים. הנה עוד תוכנית שמצאתי באחד הארכיונים. שוב, אחד הגבורה ואחד השואה שמדברים אחד עם השני. וזהו כבר דגם. דגם שמציעים האדריכלים משנות ה-50, וכבר פה אנחנו מתקרבים יותר אל המראה של יד ושם מאוחר יותר, רחבה מוגבעת, מבנה אחד חברים אבל עגול. הר הבית. אני לא חושב שזה קשור, כן, היו כאלה שהציעו את הדימוי הזה, לדעתי זה לא בא משם, זה לא בא מכיוון של הר הבית, אבל כאן מאוד מפתה לראות את כיפת הסלע ואת הרמפה. אני לא חושב שזה נכון, מבנה אחד, שימו לב, אבל עם איזה מין תהום כזאת, איזה מין חור כזה, ובסופו של דבר, זה מה שנבנה. הדגם הזה, מאמצע שנות ה-50, שנות ה-50 המאוחרות אולי יותר, כבר מראה לנו מה נבנה בסופו של דבר ביד ושם,
מתחם מרובה, מרובה, ובעצם שני מבנים עיקריים. מבנה אחד זה המבנה של אוהל לזכור, מבנה נוסף זה מבנה בית כנסת. אני כתבתי מאמר על השאלה למה היה צריך בית כנסת ביד ושם. מה פתאום בית כנסת? האם זה יותר לזיכרון או יותר משהו פרקטי? מי שרוצה יוכל לקרוא את המאמר, כן. נשרפו יהודים, והרבה עיירות נשרפו יהודים בתוך זה. זה נכון, אבל השאלה, זו שאלה שהתלבטו בראשי יד ושם, למה צריך היה בית כנסת ביד ושם? עד היום השאלה הזאת... אני אומרים ידידו קדיש, עד היום אני לוקח קבוצות. בדיוק, אז עד היום בית הכנסת ביד ושם, החדש, יש בו את החיבור הזה של קצת חלק ממרחב הזיכרון של יד ושם. וחלק כמקום פרקטי שבו מתפללים ואומרים קדיש, גם העובדים דרך אגב מתפללים במקום הזה, יש כאן את החיבור הזה, ועוד מרכיב חברים, זה יד הזיכרון, יד לגבורה. אם התוכנית הזאת הייתה מתגשמת, הרי בחלק הדרומי, הערבי, של רמת יד ושם, היה אמור לקום עמוד הגבורה, עמוד הזיכרון, וב-1961 נחנך אוהל לזכור, זה היה נקודת ציון מאוד משמעותית בתולדות זיכרון השואה, בתולדות יד ושם. כמובן שהמקום הזה הלך והתפתח. איך זה שמונומנט וגבורה שהיה כל כך מהותי בשואה, נעלם בו? ממש הפך לעמוד. כל הנרטיב היה הגבורה. שואלנו מה אנחנו אומרים, הגבורה. נכון מאוד. אז חברים, גם כאן אין לי זמן פשוט לדבר על זה, אבל אני מפנה אתכם למאמר נוסף שכתבתי על הנושא הזה. יש אתר שנקרא אקדמיה, אקדמיה EDU, ושם נמצאים הרבה מאוד מהמאמרים שלי, אז אתם מוזמנים לקרוא את הדברים שם, אבל בקצרה אני אגיד שאומנם בתחרות על עיצוב עמוד הגבורה זכתה אומנית מאוד מוכשרת בשם נעמי הרניק. הרניק, סליחה. שאתם מכירים אותה מאנדרטת הפורצים, האנדרטה הזאת שנמצאת מול חורש. אבל האנדרטה הזאת שלה אף פעם לא הוקפה. בעצם בגלל סיבות שונות, אולי ביורוקרטיות, אולי בגלל שהייתה אישה, אולי מהסיבות אחרות, בעצם נפנפו אותה אל מחוץ לזיכרון, ובעצם גם נפנפו את הגבורה. הגבורה שבהתחלה הייתה נראית כדבר מאוד חשוב ומשמעותי, בעצם מצאה את דרכה החוצה מהרחבה המרכזית של הזיכרון, וכולנו מכירים איפה נמצא עמוד הגבורה היום. הוא נמצא אמנם על הגבעה הגבוהה ביותר של יד ושם, אבל מחוץ למרחב הזיכרון. סליחה, לא שמעתי. מי האדריכל של... תראו, נהוג להגיד שמדובר במפעל של חמשת האדריכלים. גם בנימין אידלסון היה אחד מחמשת האדריכלים שהזכרתי, אבל המפעל הזה נחשב כמפעלו של אלחנני. בואו לזכור, נחשב כמפעלו של אלחנני, והוא קיבל פרס ישראל. בשנת 1973 הוא זכה בפרס ישראל, ויש כאלה שאומרים שבעצם זו הסיבה למזכייה שלו. מה עוד? בית הנשיא. כל האדריכלים שנזכרתי עשו פרויקטים רבים ומפוארים, חלק מהם בממד השיקול של שיקולים, למשל ויינרוב בנה הרבה מאוד שיקולים, חלק מהם בתנועה קיבוצית, חלק מהם במפעל ישרון כמובן, אולי מהאדריכלים הבולטים יותר בארץ. לכן אני אסכם... השערים של פולומבו. פולומבו וקץ, ושץ, סליחה, אחד כזה ואחד כזה. אני אעצור כאן מפני שאפשר כמובן להמשיך ולדבר על יד ושם עוד ועוד. אני מקווה שהדברים יתפרסמו בעתיד בספר, אני מקווה, על תולדות יד ושם. ואני רוצה כאן לעבור לתודות, כי אנחנו באמת מסיימים כאן את הערב. וקודם כל אני רוצה להודות לכם שבאתם אלינו לשמוע על תולדות ארץ ישראל ומדינת ישראל וזוויות כאלה ואחרות. אני רוצה להודות לעמית. שבזכותו כל הדבר הזה קרה, ואני גם כאן...
עמית הוא גם תלמיד של מכון שכטר, אבל גם ראש הקבוצה הזאת, כל הארגון העצום הזה של עמיתים לטיולים, וזה באמת בלתי רגיל. תודה רבה לך שארגנת את כל הקהל הזה. אני מודה גם למרצות שדיברו הערב. ושוב, אני מזמין אתכם ללמוד אצלנו עם חלק מתוכנית MA, ואולי גם כשומעים חופשיים, אתם מוזמנים אל הבית הזה שנקרא מכון שכטר. אז תודה.